אורות הקודש, עמוד שס"ו. רוח החיים והרצון. הפרקים האלה נקראים החיות העולמית. כמו שיש חיות באדם, יש גם חיות מסוימת בבהמה, יש חיות בצמח שצומח, יש חיות בדומם שהוא קיים, יש חיות באומה, נשמת האומה, ויש חיות במין האנושי, יש חיות עולמית, כלומר חיות עולמית אלוקית. כתוב בקיצור חיות עולמית, הכוונה חיות אלוקית עולמית. נשמה לכל העולם, לכל ההוויה לעולם, ולכל העולמים ולכל עולמי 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 עולמי. זה הנושא של הפרקים האלה על החיות העולמית, שזה החלק השני של הספר. ועכשיו אנחנו נפגשים בארבע פרקים, כ"ט למד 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 בית, על הפגישה בין החיות העולמית והרצון. הרצון של מי? של האדם, של האומה, של העולם, של ההוויה. רוח החיים והרצון. פועל החיות העולמית בא לידי ביטוי על ידי הרצון. אחדות ההוויה. איך יש אחדות ההוויה? בגלל החיות העולמית. כמו שיש אחדות באדם, יש לו נשמה אחת. אין בכל, יש לו 100 נשמות קטנות בכל דבר. איך אחדות ההוויה בא לידי ביטוי? מתגברת בתוכן ההכרה האידיאלית. התחלנו את זה קצת. התחיל גם את החיים, הגענו לרצון. כן. נכון, יש לו סימן. טוב, אז לא נחזור עוד פעם. הרצון מתפתח על ידי עוז הכוח. הכוח בא לידי גומרו ברצון. איך הרצון מתפתח? הרצון שמזיז את הכל על ידי הכוח. מי שאין לו כוח אין לו רצון. מי שחלש אין לו רצון. עם בלי כוח, עם חלש אין לו רצון. והכוח בא לידי גומרו ברצון. על ידי שאדם הוא רוצה, הכוח שלו בא לידי ביטוי. אם הוא לא רוצה, אז הכוח סתם תקוע, תיאורטי, מופשט, בכוח. הכוח הוא בכוח, לא בפועל. שיכלו לרצון לצד הטוב,
כמובן. על זה אנחנו מדברים כל הזמן. שיש רצון, אנחנו יודעים. שיש כוח כזה. יש פרקים אחר כך. לא זוכר אם זה בקרח ב', בקרח ג'. הרצון העיוור. הרצון העיוור. של הפילוסוף שופנאוור. הנה, מה ראיתי, מצאתי. עמוד תפ"ב, השקפת הרצון העיוור. תפ"ד, יסוד הרצון העיוור. מה פירוש עיוור? אין לו שכל, אין לו מוסר, אין לו יושר, אין לו צדק, אין לו קדושה. רצון. פועל בעולם רצון שרוצה מה שרוצה לרצות בכל הכיוונים. לא. זה הרצון העיוור. זה במאמר הרביעי, הטוב הכללי. לא. שכלול הרצון לצד הטוב, הרי הוא סוכם, מסכם בקרבו, את כל מלוא החיים הכלולים במרחבי הוויה. מה זה מלוא החיים הכלולים במרחבי הוויה? נושא הנושא שלנו. החיות העולמית. החיות האלוקית העולמית. אז יש, הקדוש ברוך הוא מחיה. אתה מחיה את כולם. מחזיק שתובע כל אותה בסביבה ראשית. אז במה זה בא לידי ביטוי? זה בא לידי ביטוי על ידי שכלול הרצון לצד הטוב. הרצון הולך ומשתכלל ומשתכלל. הרצון של מי? של מי שאתה רוצה. של הפרט, של האומה, של האנושות, של ההוויה. לאט לאט. הרי הוא סוכם בקרבו את כל מלוא החיים הגדולים במרחבי ההוויה. הרצון הזה הוא הסיכום, הוא המסקנה הסופית, הוא השורה התחתונה, הוא החתימה. חוזר הוא הרצון, הוא מפזר את הטוב על הכל. הרצון הטוב הזה, הוא עושה טוב. איפה? בכל. נכון. מתפשט הוא החפץ של הטוב. הרצון של הטוב. מתפשט, מתרחב, מתגדל, מתעצם. הולך ומזריח את אורו בחזרה. ביותר אלוהי. על מה? על שורש הרצון. מה שורש הרצון? החיות האלוקית. שורש הרצון. מתגלה בשורש הרצון הטוב, מתגלה ברצון הטוב, והרצון הטוב הזה מכה גלים לאחור ומגביר את בחזרה על כל המקומות אשר נוטל משם עוז החיים, עוז החיים, כוח החיים, רצון החיים. הפרה רוצה להניק, היא מניקה את העגל, וככל שהעגל, ככל שהיא מניקה את העגל, זה מכה גלים לאחור וזה למגביר את תפוקת החלב. אז, ספר נפש החיים, פרק ראשון. כל לקוח של האדם, שהוא בצלם אלוקים, הוא יונק ממרומים רומים. אבל הוא גם משפיע על מרומי מרומים. צור ילידך תשי. רוכב שמיים בעזרך. מביא שם הרבה פסוקים. זה סיבובי. מן שורש הרצון אל הרצון, ומהרצון אל שורש הרצון. אתה מאמין בשם, אז עושה מצוות. אתה עושה מצוות, אתה יותר מאמין בשם. עוד יותר מצוות, עוד יותר בשם. יש לך חרירת שמיים, אתה עושה מצוות, מעשים טובים. מעשים טובים, מגביר חרירת שמיים. מגדיל. עילוי של אותם העליונים. והחיים.
האם קלים, האם קלים בגבול מה שאנו קוראים חיים? סימן שאלה? אין פה סימן שאלה. אין פה בכלל אצל הרב סימן שאלה, סימן קריאה, בקושי יש פסיק ונקודה. מה זה חיים? אנחנו מדברים על החיים, על הרוח הגדול, קדום כי היה כתוב, החיים וחיי החיים והחיות ורוח החיים והחיות האלו. מה זה חיים? אתה יודע כל מה זה חיים? אתה יודע כמה דברים קטנים שיש שם חיים, אבל החיים הם הרבה יותר מה שאתה חושב. הלא הולכים ומתפשטים החיים, הכל מלא חיים, הכל מלא חיות אלוקית. לא רק מה שאתה רואה, אתה רואה את החיים שבדומם לו, אתה רואה את החיים שבהוויה לו, אבל זה קיים. הטוב שבהם לא חלה ולא יחלה, לא קלה ולא יחלה, לא ידע קצב לעילויו והתפשטותו ליופיו בעצמו. כלומר, זה לא שמגיעים. זהו, הגענו, הגענו לסוף. הגענו לסוף החיים האלוקיים. החיים האלוקיים הם פועלים את פעולתם, ללא הרף, בעילוי אחר עילוי אחר עילוי. אחרי עולם הבא יש עולם הבא אחריו, הבא אחריו, עולם אחריו. תמיד החמים אליהם מנוחה שנאמר שלחו מחיל אל חיל יראה אלוהים וציון, כי גבוה מעל גבוה שומר וגבוהים על כולם. יותר חיים אלוקיים, יותר חיים אלוקיים. ובמיוחד על ידי האיזון החוזר, מכה גלים לאחור, אור ישר, אור חוזר. ואור חוזר מגביר את האור הישר. עוד ועוד ועוד. הקשרים, החיים הם קשורים לאינסוף. לכן החיים שיש בעולם הם חיים אינסופיים. לכן בעולם יש עילוי אינסופי. זה השקפה אופטימית, קיצונית, שאי אפשר לתאר. יש פסימים, העולם, אדם הוא שפל, תמיד יהיה שפל, תמיד יהיה, לא, יתעלה. ועוד יותר גבוה, ועוד יותר גבוה, עד אינסוף, ועוד יותר גבוה. זה לא ייגמר. כי החיים יונקים ממה שמעל החיים. לכן זה לא קלה, וזה לא יחלה. ולא לקצב, לא התפשטותו, ליופיו ועצמו, עוצמו, עצמו. דרך הרצון, דרך הכוח, דרך הרצון, רצון שרוצה, איזה רצון? רצון, שכלול הרצון לצד הטוב, וכמובן, ידי, שכלול הרצון לצד הטוב, הכל זז. אמנם זה קצת קשור לחלק הרביעי שמדבר על החיים עד העולם ומדבר בסדר וזה. מאוד קשה העבודה הזאת לחלק לפסקאות. כל פסקה לפעמים היא רוכבת על כל הספר. אז הנזיר זכרונו לברכה וכל פסקה הוא תפס את הנקודה המרכזית. הנקודה המרכזית פה זה לא הרצון, זה החיים. אבל זה קשור לרצון, נכון. אז מכירים עוד ספר כזה, שהכל תמיד מתערב עם הכל וכל וכל הכיוונים, זה הגמרא. אתה לא יכול להיות מסודר בגמרא, נושא א', נושא ב', נושא ג', אבל כל הנושאים קשורים. ואם זה לא היה מספיק קשור, באו התוספות מספחים את הכל. אומרים, תראה, וכזה שם בזבחים. אז עושים, טוב, תרצה. אבל שם במנחות. וזה בא, וכו, רץ, וגוד, וחבר, כל זה. מה נעשה? הכל מסובב, הכל מורכב, הכל קשור לכל. אז גם פה זה, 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 זה מין גמרא. עובר מנושא לנושא, ואחרי זה. אז הנזיר מסדר. רמב"ם. חותר, רמב"ם. חותר, חותר, חותר. אבל לפעמים זה נוגע לכמה נושאים, אבל אין ברירה, צריך לסדר.
כל תכונה של יושר, של מוסר, של קדושה, של גבורה ותפארת, הנה הם גילויי החיים על, על, על מילוי ההוויה, של מילוי ההוויה. כל זה חיים. כי אמרנו חיים, חיים, אתה לא יודע כזה. תן לי דוגמאות של חיים. אני אתן לך. יושר, מוסר, קדושה, גבורה, תפארת. לך השם הגדולה והגבורה והתפארת, נצר, כל זה חיים. תלוי לפי הכלים. כשהחיים נוחתים פה, יושר. פה מוסר, פה קדושה, פה גבורה, פה תפארת. הנה הם גילויי החיים של מילוי ההוויה. ממלא את ההוויה, חיים שהם באים למעוזם בתוך כלים. האור מתגוון לפי הכלים. האור עובר דרך זכוכית אדומה, הוא אדום. כחולה הוא כחול. תלוי בכלים. רבי אברהם בן עזרא בראשית פירושו על ספר קהלת. כי השפע האלוקי יופיע כהכנת המקבלים. והמופת, הוא אומר, השמש מלבין את הכפיסה ומשחיר פני הכובס. אז השמש, היא משחירה או מלבינה? תלוי מי. הכפיסה הוא הכובס. אז הרצון הטוב, מה הוא עושה? יושר, מוסר, קדושה. תלוי בכלים. שהרצון הטוב עושה בהם את חפצו. הרצון הטוב משתמש בכלים כדי לגלות את האור הגדול, את החיות העולמית. הרצון הטוב. כשהוא מתגבר בעת שיבת החיים, מתגבר, מתעצם, יותר ויותר, שיבת החיים. מה שנותן לו הכוח זה החיים. נותן הוא גרעיני האור. ההולכים, גרעינים. כלי זה עוד גרעין, עוד גרעין. ההולכים ברבים, עוד, עוד, הרבה, הרבה כלים. והתחברה עם הכוח החיצוני, כלים חיצוניים, עכשיו זה צבא, זה גבורה, עכשיו זה בית משפט, זה צדק. כלומר, ריבונו של עולם, הוא פועל על העולם. הוא מנהיג את העולם, הוא מחיה את העולם. אבל איך, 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 איך? אפשר להסביר, כמו הרמב״ם, מספר הכוזרי. השכל הפועל, השכל האלוקי פועל בעולם. אפשר לומר, הרצון פועל, הרצון השם פועל בעולם. כמו רבו רבי שלמה גבירול, או רבי יצחק בן לטיף. אפשר לומר, החיים האלוקיים פועלים בעולם. זה לא סותר. גם הרצון, גם השכל. מזמן הוא לא דיבר על שכל, אבל בהתחלה הוא דיבר הרבה. החוכמה, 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 החוכמה. אני יכול לקרוא לזה החוכמה האלוקית. אני יכול לקרוא לזה הרצון האלוקי. אני יכול לקרוא לזה החיות האלוקית. זה אותו דבר. הרצון האלוקי הוא חוכמה, והחוכמה האלוקית היא חיות. הרצון החופשי, אתם רואים פה, יש החלפת גופן, הרצון החופשי,
הגופן הוא גופן כזה רגיל, שכחתי את השם. גופן. שכחתי את השם. אני אוהב את הגופן הזה, מה? לא, לא. מה? זה שמות מודרני. לא, זה גופן ישן מה שיש פה. כמו בסידורים של החרדים. וזה גופן מיוחד. למה יש החלפת גופן? כי זה לקוח ממקום אחר. זה רצף. ברגע שהוא לוקח ממקום אחר, שמל הקבצים, איפה? הוא מחליף גופן. הכוח החיצוני, הכוונה, דברים חיצוניים שיש בעולם, כלים. כלים להילחם, כלים של משפט, כלים של חסד, דברים פרקטיים, מעשיים, חיצוניים. החלפת גופן. יש איזה 50 סוגי אותיות, וגם ממציאים כל הזמן אותיות. הרצון החופשי המואר מהשכל העליון הוא התמצית של הוויה המתגלה בפנימיותה, וזאת היא נשמת האדם הראשון בכל מילואה. זה סינית, אבל בזכות הפסקה הקודמת גם את זה נביא. הרצון החופשי, חופשי להתגדל, להתגדב, להתגבר, חופשי להוסיף טוב, להשתחלל לצד הטוב. הרצון החופשי של מי? למי יש רצון חופשי? למי? לאדם. בעלי חיים אין להם רצון חופשי, המלאכים אין רצון חופשי, ההוויה אין רצון חופשי. ההוויה לא אומרת בואו אני אחשוב ואני אעשה, רק לאדם יש לו רצון חופשי. אבל קודם דיברנו על הרצון של כל ההוויה. על ידי רצון האדם, נפש החיים פרק א', הרצון החופשי המואר מהשכל העליון, רצון פלוס חוכמה. אם הוא לא מואר על ידי השכל העליון, זה הרצון העיוור, רצון פראי. אני עושה מה שאני רוצה ואתה לא תגיד לי מה לעשות, מה זה אומר הרצון? ככה אנשים עושים. המדריך בבני עקיבא מסביר שעה לחניך, החניך אומר אתה צודק, ואתה תעשה לא, למה? לא בא לי. לא בא לו, הרצון לא מסכים. אז בשביל מה הוא מסביר לו? אלא החניך שיש לו רצון עיוור שמטלטל לאן שמתחשק לו, אין לו רצון מחובר עם חוכמה. הרצון החופשי המואר והשכל העליון הוא תמצית של ההוויה, הוא המסקנה האחרונה של ההוויה, הוא קודם הוא אמר הוא סוכם בקרבו. אפשר לומר סוכם בקרבו את כל מלוא החיים הכלולים במרחבי ההוויה. אז זה נפש החיים פרק א', שלא יגיד אדם מי אני ידל וחדל. אתה סוכם, אתה מסקנה האחרונה, אתה התמצית של כל ההוויה. האדם הקטן הזה המתגלה בפנימיותה, פנימיות ההוויה. יש גם חיצוניות ההוויה. מה זה חיצוניות ההוויה?
כיסאות, אטומים. וזאת היא נשמת אדם הראשון. בכל מלואה. קודם כל, אז יש פה האדם, אני, אתה והוא, ויש אדם הראשון. האדם הוא רצון. זו הנקודה המרכזית של אדם, הרצון. איך אומרים? איפה שרצונו של אדם, שם הוא. אמור לי מה אתה רוצה, אומר לך מי אתה. מה אתה רוצה בחיים? לאכול, לשתות, כבוד, כסף, יצחת עריות, או אתה רוצה קדושה, טהרה, ליקוט אלוקית. מה אתה רוצה לעשות כשתהיה גדול? כלומר היום, מה אתה רוצה? איפה שרצונו של אדם הוא? שם. אבל מי שלפעמים הוא לא עושה מה שהוא רוצה. למה? הוא חלש, זה קשה, אבל זה מה שהוא רוצה. ושזה לא מה שהוא רוצה, הוא מצטער. ברוך השם שאתה מצטער. ברוך השם שאתה מצטער. זה סימן שרצונך לא פה. שם. אם כן, וזאת היא נשמת האדם הראשון. בכל מילואה. האדם הראשון הוא לא אדם פרטי. האדם הראשון הוא כללות כל הנשמות של כל המין האנושי. כל אחד מאיתנו הוא פירור של נשמת האדם הראשון. ניצוץ של נשמת האדם הראשון. והאדם הראשון הוא נשמת הכל. סוכם את הכל, מסקנת הכל, תמצית הכל. אומנם הוא רק אדם אחד, וביקום יש מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים של כוכבים, אבל הוא התמצית, אדם הראשון. כי יש לו רצון חופשי, הרצון החופשי. רק אדם הראשון יש לו רצון חופשי. לא למלאכים, ולא לבעלי חיים, ולא לכדור הארץ, ולא לשמש. ואנחנו, כל אחד מאיתנו, ניצוץ שנשמע את האדם הראשון. אז רגע, אז האדם הראשון היה בן אדם או לא בן אדם? היה בן אדם. אבל אמרת שהוא כולל כל הנשמות, אז מה? אז מה? בעם ישראל, כמה עם ישראל? 60 ריבו. אבל יש עכשיו 7 מיליון יהודים. איפה הגרלת 60 ריבו? טוב, עם אנשים. טוב. אז זה לא ש... זה לא... לא, לא 7 מיליון יהודים. 13 מיליון. גברים, חצי. אלא יש נשמה שמתפצלת. וכמה ניצוצות. אחרת זה יותר מ... זה לא 60 ריבו. לפעמים יש שתי נשמות שהן ניצוצות של אותה נשמה, אז הם חברים. למה? ככה, ככה. כמובן גם שהם מתחתנים, ודאי. אז יש נשמה מתפצלת. לכמה נשמות? 5, 10, 20. ונשמת אדם הראשון היא כוללת כל הנשמות. מכאן אנחנו מבינים שאדם הראשון זה לא יצור פרימיטיבי שהולך לבוש עם אזור
אור על בשרו. מי שירצה להבין ככה, יכול להבין ככה. להבין, אדם הראשון, בתהליך אבולוציוני, יכול להבין. אבל אנחנו יודעים, זה לא ככה. הרי הוא נביא, הרי השם מדבר אליו. ויראו ערומים ולא התבוששו. כלומר, גם החומריות של אדם הראשון הייתה קדושה. לפני אחרת. מה יש להתבייש? אתה מניח תפילין, אתה מתבייש? לא. אז למה אני מתבייש? כשהוא מקיים פירה ורבייה. זה מצווה. כן, זה ודאי, זה לא. זה לא מדרגה שלנו. זה לא. רבי לייב בייגר אמר, רב צדוק הכהן מלובלין אמר לרבו לרב לייב בייגר, הוא היה יכול לקיים יחסי אישות עם תפילין מרוב קדושתו. כמובן, זה מליצה, זה לא, אי אפשר. זה לא מר, כמו גדול, כמו זה, עולמות אחרים, וזה. אז יש, בסוף אורות הקודש כרך א', שמונה מדרגות. רגש, דמיון, שכל, רוח הקודש, נבואה, נבואת אדם, נבואת משה רבינו, נבואת אדם הראשון, לפני החטא, זיהרה אילאה, שאחר תחילת המתים. אבל נבואת האדם הראשון היא מעל נבואת משה רבינו. הרי השם מדבר אליו. השם מדבר אליך. מקווה שלא. בית חולים פסיכיאטרי. אתה יודע מה זה נביא? אתה חושב נביא זה סתם? תקרא רמב״ם, הלכות. הלכות יסודי התורה פרק ז', תראה מה זה נביא. תראה מה זה, לא, מה זה נביא. מה זה הכנות להיות נביא. מה זה תנ"ך בגובה עיניים? שנביא הוא חבר שלך מהסניף. אז אתה לא מבין מה זה נביא. אתה עושה צחוק. אתה לא מבין מה זה אדם שהשם מדבר אליו. אז תגיד שאני לא מבין מה זה אדם שדבר אליו. שטוב, שטוב. אז אדם הראשון הוא נשמה כוללת שכוללת כל היקום. אני לא כולל כל היקום כי אני רק ניסות של אדם הראשון. הרצון הטוב הוא סוכם את כל מלוא החיים. איזה רצון? הרצון, הרצון בכלל, הרצון בכלל. אבל אחר כך אנחנו נראה, כמו שאומר נפש החיים ברגע אלף, שהרצון של כל ההוויה, שסוכם את הכל, מי שמזיז אותו, זה האדם. בפרקים הקדמת עולת ריאת. על התפילה. התפילה י"ג פסקה ז', התפילה היא האידאל של כל עולמים שמתגעגעים לריבונו של עולם. כל הוויה כולה למכור חייה היא הורגת. כל סמח וכל שיער וכל גרגר חול וכל רגב אדמה וכל אשר בו חיים נגלים וכל אשר בו חיים כמוסים, כל קטני היצירה וכל גדוליה, שחקי מעל ושרפי קודש, כל הפרטיות שבכל היש וכל גלותו, הכל הומה, שואף, עורק, שוקק, לחמדת שלמות, מקורו, העליון, החי, הקדוש, הטהור, הקדוש. והאדם סופג את כל השקיקות הללו, שקיקות הללו, בכל עת, בכל שעה, והוא מתרומם, הוא מתעלה בתשוקות קודשו, ובא תור הגילוי לתשוקות רוממות האלה בתפילה. הוא מקבץ תפילת כל העשבים, שירת כל העשבים. המכה על אורה, היוצאת בחופש וזהה בהגיון, שיח קודשן וחבל, מרומם הוא האדם בתפילה את כל היצור.
הוא מבטא את התפילות של כל היצור. פה אנחנו נראה, הוא מבטא את כל, את הרצונות של כל היצור. אותו דבר, תפילה רצון. תפילה זה ביטוי הרצון, זה כוח הרצון. זה מה שאדם רוצה. אדם מתפלל מה שהוא רוצה. חוננו דעת, משיבה שופטינו. זה הרצון. זה ביטוי הרצון הקדוש שלנו. מאחד הוא עמו את כל היש, מלא את הכל, מרומם את הכל, למקור הברכה ומקור החיים. גם הצפרדע מתפלל, אבל הוא לא יודע להתפלל. צריך לעזור. אז אדם מתפלל בשביל הצפרדע. פרק שירה. אמרו רבותינו זיכרונם לברכה על דוד מלך ישראל עליו השלום, בשעה שסיים ספר תהילים זכה דעתו עליו. זה בהתחלת פרק שירה. ואמר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יש בריאה שבראת בעולמך שאומרת שירות ותשבחות יותר ממני? באותה שעה נזדמנה לו צפרדע אחת ואמרה לו, דוד, אל תזוח דעתך עליך שאני אומרת שירות ותשבחות יותר ממך, ולא עוד, אלא כל שירה שאני אומרת ממשלת אני עליה 3,000 משלים, שנאמר וידבר שלמה וידבר 3,000 משל ויהי שירו 5,000, ולא עוד, אלא שאני עוסקת במצווה גדולה, וזו המצווה שאני עוסקת בה. יש בשפת הים מין אחד שאין פרנסתו כי מן המים, ובשעה שהוא רעב נוטלני ואוכלני. זו המצווה לקיים מה שנאמר, אם רעב שונאך אכילו לחם, ואם צמא אשקהו מים, כי גחלים אתה חוטא על ראשו, והשם ישלם לך. אל תקרי ישלם לך, אלא ישלימן לך. השירה של הצפרדע. אבל הצפרדע בפועל לא יודעת לשיר. היא עושה קר, קר. דוד, הוא יודע להיות לפה לצפרדע. איך קוראים לזה בעברית? גנבת לי את המילים מן הפה. זה. אז עכשיו אחר כך יש פרק ראשון, מה המים אומרים, מה הנערות אומרים, מה המדבר אומר. המדבר אומר, יסוס הוא מדבר וציעה ודגל הרבה. פרק שני, מה הלילה אומר, מה השמש אומר, מה ענני הכבוד. פרק שלישי, אילנות, שיבולת חיטים, מה היא אומרת, ירקות שבשדה. פרק רביעי, תרנגול ותסית וציפור וחסידה ועורב. פרק חמישי, ועם הגסה ועם הדקה, מה הם אומרות, שור וכולו. פרק שישי, שרצים ומה הם אומרים. אחר כך יהיה פירוש על פרק שלו. נשר מה אומר, תרנגולת, תפוח אומר, תפוח אומר, כתפוח בעצי היער, כן דודי בן הבנים, בצילו חימדתי וישבתי ופריו מתוק לחיקי. פירוש, עבודת השם היא לא רק חובה, חובת אדם בעולמו, היא גם עונג, העונג הכי גדול בעולם, להתענג על השם, לאהוב את השם, להישאב באור השם, שיבת הנשמה אל מקורו, זאת החמדה העליונה, זאת המתיקות המופלאה, היפית ומנעם, אהבה ותענוגים אליך עמדה ליבי, צמא נפשי לשם, לאל חי צמא לך נפשי, כמה לך בסדר. פירוש, זה מה שאתה פה אומר. מה? לקראת ט"ו בשבט. לקראת ט"ו בשבט.
שיבולת שעורים אומרת. תפילה להניקייה טוב. לפני השם ישפור סיכו. השעורה, מזון בלי חיים ומזון עניים ומזון רבים, תפילה לעני המתעטף בניותו, שאין לו שום מזון לחיות נפשו, ומתפלל לאכילת שעורים. השם שומע תפילתו ומזמינו לחם שעורה. אשרי השעורה נותנת מזור לאיש בצרה, ועל זה ישר אשר אתה. שר שיבולים אומרים, לבשו קרים הצון והמקים יד פובר, יתרועהו אף ישיר. כמה ברכה בעולם של ריבונו של עולם, כמה עוז ותעצומות וחי ובצומח, הכל הפך לבן מרוב צון, הכל הפך ירוק וצהוב מרוב שיבולים, הכל צומח, הכל פורח, הרוח נושבת והשיבולים נוקשות זו בזו ומשמיעות כל שירה לבוא לעולם. אז יש שירה, כל דחת דבר שירה, ואדם מקבץ כל השירות. יש גם זבוב, הוא אומר, זבוב, דגים, לוויתן, צפרדיה! ברור שהם קוראות עולם ועד. זאת הצפרדיה שמפתיחה לפרק שירה שאומרת ללא הפוגה שירים ומשלים ומוסרת נפשה כדי לתת חיותם ופרנסתם לאחרים ומסרה נפשה להיכנס לתוך התנורים הדלוקים כדי לקיים מצוות השם כי כל עניינה אינה כבודה אלא ריבוי כבוד השם ברוך שם כבוד מלכותו לעולם גמל סוס עכבר מכירים את העכבר שגר במסכת פסחים בהתחלה? העכבר מיוחד. לוקח מפה. יש חצי עכבר. עכבר אומר, ואתה צדיק על כל הבא עליי, כי אמת עשית ואני הרשעתי. העכברים מכלים את הכל, מפוררים כל דבר, בין שהוא מזון, בין שאינו מזון, ואינם בעלי כוח הישרדות אדיר, כך שהם מתרבים למיליונים מיליארדים, והפלישתים כל כך התרשמו מהם אז שעשו לעצמם אלילים בצורת עכבר העכברים הרשעים שחברתיותם לקרוא אחד לשני להרע ולהרוס ולפסוף כל הרשעים יודעו שהם רשעים וזה ראשית התיקון להודות באשמה ולהצדיק את הדין האלוקי לכן עכבר אומר אתה צדיק חולדה כלבים שירת העשבים, יש גם עשבים כמובן. התרנגול אומר הרבה, כל ראשון, כל שני, כל שלישי, כל רביעי, כל חמישי, כל שישי, כל שביעי. מקלה של תרנגולים. טוב, טיול. ו... עולמות השירה. עד כאן היום. אל תשאלו אותי מאיפה הגרלתי כל הפירושים האלה. זה לא נמצא. אני לא ממציא כלום. כמו שאמרתי באוכלת צהריים אני לוקח מפה מעביר שם מעביר שם מעביר פה ולוקח אחוזים ככה זה עסקים לא?